פרק ממתת. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יקבצו ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עז. פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי, כי ואפם הרגו איש, וברצונם עיקרו שור. ארור אפם כעז, ועברתם כקשתה, אחלקם ביעקב, ואפיצם בישראל. יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך. גור אריה יהודה, מטרף בני עלית, קרא רבץ כאריה, וכלבי מי יקימנו. לא יסור שבט מיהודה, ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה, ולא יקהת עמים. אוסרי לגפן עירו, ולסורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו, ובדם ענבים סוטו. הכלילי עיניים מיין, ולבן שיניים מחלב. זבולון לחוף ימים ישכון, והוא לחוף אוניות, וירחתו על צידון. יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. וייר מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, וית שכמו לסבול, ויהי למס עובד. דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, יהי דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך עקבי סוס, ויפול רוחבו אחור. לישועתך קיוויתי אדוני. גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב. מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. נפתלי, איילה שלוחה, הנותן אמרי שפר. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור. וימררוהו ורובו, ויסתמוהו בעלי חיצים. ותשב באיתן קשתו, ויפוזו זרועי ידיו, מידי אוויר יעקב, משם רועה אבן ישראל. מאל אביך ויעזרקה, ואת שדי ויברכקה, ברכות שמים מעל, ברכות תהום רובצת תחת, ברכות שדיים ורחם. ברכות אביך גברו על ברכות הורי, עד תאוות גבעות עולם, תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד, ולערב יחלק שלל. כל אלה שבטי ישראל שנים עשר, וזאת אשר דיבר להם אביהם, ויברך אותם איש אשר כברכתו ברך אותם. ויצב אותם ויאמר עליהם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותי, אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי, במערה אשר בשדה המכפלה, אשר על פני ממרא בארץ כנען, אשר קנה אברהם את השדה מאת עפרון החיתי לאחוזת קבר.
שמה קברו את אברהם ואת שרה אשתו, שמה קברו את יצחק ואת רבקה אשתו, ושמה קברתי את לאה, מקנה השדה והמערה אשר בו מאת בני חת. ויכל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו.